שבועיים לפני יציאת בני ישראל ממצרים, קיבל עמנו את המצווה הראשונה, קידוש החודש. ראש חודש ניסן הוא ראש השנה לעם היהודי, שבו נבחרנו להיות עמו של הקדוש ברוך הוא. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, והייתם לי סגולה מכל העמים. השמש והירח מסמלים שני כוחות. השמש מייצגת אחידות ויציבות, כוח אלוקי המלובש בדרך הטבע, והלבנה, תמורה והתחדשות, התעלות מעל הטבע, נס. ראש השנה לטבע ולאומות העולם הוא בתשרי. כיוון שהיהודים הם מעל הטבע, מאוחדים עם הקדוש ברוך הוא ממש, ישראל קדמו לעולם, ולכן החודש הזה לכם, חודש ניסן, מלשון ניסים וניסי ניסים. היהודים הם לא חלק מהטבע, הם נס.